פרק ה', הפרק של השנה, פרק האחרון של המאמר הראשון. ילדם ביומי הום במי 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 ילדם Oh.
זאת שנת ההי, לפי המחסור של 20 פרקים של ההמשך של בת שגני. כבר הפעם הרביעית, אז יש את המאמר המקורי, אחר כך בשנת שטות, תפשין תתווה, והרבי אמר את הפעם הראשונה על הפרק הזה, שזה הפרק של השטות לקדושה, שזה השכחה מאוד יפה, שזה יצא שנת שטות. ואחר כך כעבור עוד 20 שנה, בשנת תפשין למד ה', אז יש עוד עוד מאמר שהרבי אמר. הפעם השלישית לא זכינו, ועכשיו זה כבר המחזור הרביעית. כבר יותר מחזוק או של שטות דקדושה. להביא משיח של שטות דקדושה, זה מתאים למה שאנחנו לומדים בהמשך תשנ"ה. תשנ"ה זה לפני 70 שנה. ההמשך הזה זה לפני 65 שנה. 65 דיברנו את מובל הידע, את ההתוועדות, שזה גם שם הגנות וגם זה המילה מעודך. את הפסוק הראשון נשמע, זה מסתיים אחד, מוסרים את הנפש באחד. והפסוק השני, שזה אהבת ישראל, זה מסתיים מעודך, שזה גם מצילות נפש אפילו יותר מנפשך. מעודך זה חמש פעמים אחד, יש יחס. בשביל להגיע מאחד למעודך, אז צריך להוסיף בהימה, שזה אדם ובהימה, תושיע השם, שבהימה זה בעצם בן. ולפי מה שלמדנו כאן לפני כמה ימים, שלדעת במאיר, בן כך ובן כך, ובן בנים. שבין אם עושים לצונו של מקום או לא עושים לצונו של מקום, כלומר גם בעם ישראל בכללות זה זרע אדם וזרע בהימה, נשמות של הצילות, נשמות של ביה, אז כולם בנים, בנים אתם, השם אלוקיכם, אז גם הבהימה הוא בן. במילה מסוימת הבהימה היא יותר בן מהאדם, בגלל שבהימה שווה בן, שזה אליהו, זה אותיות הועיל, הועיל משה, בער את התורה הזאת דיברנו. בכל אופן, מעודך על פי פשט זה למעלה מעלה מטעם ודעת, זה לצאת מכל המגבלות, מכל הגבולות. בכל מעודך, אז זה ממש מתאים מעודך לשטות, שטות לקדושה הזאת, זה אותו עניין. אז אנחנו שנת מעודך עכשיו. והנה כשם שיש הטיה למטה מן הדעת, כבר מפרק ג', מאות ג' של של המאמר, הוא מדבר על שטות. הוא התחיל מזה שהמשכן עשוי מעצי שיטים עומדים, זה לשון שטות, וצריך להעמיד ולהפוך את השטות של הקליפה לשטות של הקדושה. אבל עיקר הפרק זה כאן, פרק ה'. הוא הסביר בהתחלה ששטות זה לשון, כמו ששטות עם שין, זה כמו סטיעה, כמו סוטה, עם סמך, שאין אדם עובר אווירה אלא אם כן נכנס פה רוח שטות. אז חזר בעצמם מחברים בין שטות לבין סטיעה, וסטיעה זו הטיה, שאדם מטה מהדרך הישר, הדרך האמצעית. מיני כשם שיש הטיה למטה מן הדעת, שזה שטות של קליפה, שהוא נקרא בשם שטות קליפה, הנה כמו כן ישנו הטיה למעלה מן הדעת, והוא שטות קדושה. זה הנושא של הפרק הזה. בשביל להביא משיח צריך את המדרגה הזאת, שזה הבהמה שלמעלה מהאדם. בהימה רבה, שהוא מסביר את זה גם בספר התניא, שהוא דמל מן הדת. והעניין הוא דיני אמור הזר, אמנו עליו על רבי יהודה ברבי אלוהי, שהיה נוטל בעד של הדס ומנקה לפני הקלה. אז הדוגמה הראשונה והעיקרית שלו לגבי שטות
לקדושה זה לשמח חתן וכלה. כיצד מלקטים לפני הכלה? שצריך לרקוד לפני הכלה עם שטות, זו הדוגמה, שזה ליקוד בכלל. המאמר הראשון שהרבי אמר על הפרק הזה, בשנת שטות, אז הוא הקדיש את כל המאמר לסוד הליקודים, שבכלל לרקוד זה שטות. במיוחד שאדם לוקד עם בד של הדס, או שלושה בדים של הדס עוד יותר, ומגלגל אותם, וצורק אותם, ותופס אותם. אז זו התנהגות של שטות, וצריך את הליקודים האלה דווקא בשביל לעשות, כמו שיסביר בהמשך בניין הדיאד, להמשיך את כוח האינסוף לזוג, החתן וכלה, שיהיו בנים ובנות עדי עד, שזה עיקר כוח האינסוף, ובשביל זה צריך להגיע למעלה מאיתם ודעת, שזו בחינת שטות. אז לכן זו הדוגמה שמביא, שאמנו עליו הרבי יהודה ורבי אלוהי, והמאמרים שהרבי מביא את מאמר חזר שכל, בכל מקום בחזל שכתוב חסיד, חסיד אחד, מעשה בחסיד אחד, יש הרבה מקומות בגמרא כתוב מעשה בחסיד אחד. ותמיד שכתוב מעשה בחסיד אחד זה או רבי יהודה ורבי אלוהי או רבי יהודה בן בבא, אחד מהשניים. אבל הראשון שמציינים שהוא חסיד, כאילו חסיד סתם, חסיד אחד, זה רבי יהודה ורבי אלוהי. כמו בלילה דיברנו על המצווה של ברית מילה, שכל העניין של ברית מילה זה שטות לקדושה. איך מאברהם אבינו שבגיל 99 אמר את עצמו שזה ברית מילה למבוגרים. אנשים מבוגרים, אנשים זקנים, בני 99. ושכל המצווה הזאת זה מסירות נפש, וזה למעלה מאיתנו ודעת. לכן אומות העולם התנגדו. בעצם היום הזה שהוא פחד שרק שישמעו שהוא עושה כזה דבר אז כולם יבואו וימנעו ממנו, יוצאו להתנגד לו. דברים שהקליפות, מה שהכי מפריע להם במצוות זה מצווה שיש בזה שטות, כאילו שבשביל לעשות רצון השם אתה יוצא בדעתך. אתה הכי הכי מפריע, כבר שזה ההפך הגמור, זה סותר, כאילו זה הופך אותם, הרי כל מה שהם עושים זה שטות, שטות היא קליפה, כמו שיסביר שכל כל הנימוסים שלהם, כל שטות, זה דווקא גם כן מאוד יפה, שזה מתאים לרמב״ם היומי של היום, לפי המחזור של פרק אחד היום, שזה בדיוק הפרק שמסביר שכל הנימוסים, כל הכישופים למיניהם של הגויים, זה הכל שטויות, מי שמאמין בהם הוא שוטה, הוא שחל, זה שכלות. כל ההתגות שלהם זה הכל שכלות, וגם יהודי שחושב שיש בזה אמת, רק שהתורה אסרה את זה, זה גם סימן שהיהודי הוא שוטה, הוא שחר, שנותן איזה אמיתות, נתינת מקום לשטויות שלהם. אז הם, כל התרבות שלהם זה שטויות, וכשהם רואים שיהודי מתנהג בשטות לקדושה כמו אברהם אבינו שהולך למות את עצמו, אז זה מוציא אותם מדעתם לגמרי ומתנקנים. לכן כתוב בעצם היום הזה מעל אברהם שלאור יום, בעצם היום שנראה, כמו שחזר אומרים, שנראה מי שיכול לבוא ולמנוע את זה. בכל אופן, מילה זה הדוגמה בתורה, המצווה, זה המצווה הראשונה שיהודי קיבל, וזה הדוגמה של שטות לקדושה, שזה בדיוק הפרק הזה. אז עוד הפעם, מעשה בחסיד אחד, גם יפה הגרמטי של חסיד אחד, שאתה מילה, ברית מילה. אז כל פעם שכתוב מעשה בחסיד אחד, זה רבי יהודה ורבי אלוהי, או רבי יהודה בן בבא, אבל הראשון זה הוא. והוא היה נוטל בר של הדס ומרקד לפני הכלה וכו'. מציינים כאילו שאלה מיוחדת היה, לא סתם נוקד, כולם כיצד מלקדים לפני הכלה, אבל אם מציינים אותו, סימן שהוא עשה את זה בהידור מצווה מאוד מאוד גדול. אחר כך עוד יותר בא אמורה מתותנה רבי יהודה ורבי אלוהי.
ואחר כך, וזה יותר מאוחר, היה אמור האחד שקוראים לו שמו ברב יצחוק, שהוא מרקל התלת, שהיה לו אומנות, לא סתם לוקח בד אחד. שלוש בדים היה לוקח, זולק אחת ומקבל אחת, כך הוא שכותב. אז אפשר לומר שלא ראיתי את זה כתוב מפורש כאן במאמר של הרבי, שזה מאמר בשנת שטות, שהוא מדבר על זה, אז הוא רק אומר שהתנה היה בדרגה של האחדות גמורה. לכן הוא רק לקח, לא שהוא לא יודע לעשות את המשחק הזה של ג'אגלינג, כן. דיברנו אתמול על המילה הזאת באנגלית, ג'אגל. בכל אופן, לא שהוא לא יודע, רק שהוא בדווקא הוא לוקח בד אחד בלבד, בגלל שהוא באחדות מוחלטת. אבל זה ככה הרבי מסביר, זה הוא תנא. אבל המורה הוא רואה את הפירוט, את השלושה, הוא לוקח שלושה בדים ושהוא מספק איתם, זורק אחד ומקבל אחד. אז זה מאוד מתאים גם לחתונה, ואני לא זוכר שאולי מישהו כותב את זה, שזה רומז בצורה יפה מאוד לשלושה שותפים באדם. היות שזה כאן זה להקים בית נאמן בישראל בניין עד היד. אז צריך לרמוז להם, לשחק להם שיש פה שלושה. ששלושה זה האבא והאמא והקדוש ברוך הוא, החתן והכלה והקדוש ברוך הוא, זה שלושה. כל התורה היא משולשת. אז אם כן, מה זה, אם השלושה זה רומז לשלושה שותפים שבאדם, השלושה בדים של הדס. גם יש כתוב שכמה זה שלוש פעמים הדס. הדס זה 69. אור, זה אור, אין סוף. את כל המשחק כאן זה בשביל לגלות את ה... דמר מיטל לדעת לגלות את האור אין סוף. שלושה הדסים, גם כן בעלולה ברוכים, שלושה הדסים. יש הרבה צדיקים שמברכים על העלולה, זה ממש, זה ריקוד שלם. פעם ראיתי איך... צדיקי פודין, שממש רוקדים, ממש פשוטו כמשמעו. שם אז גם כן נוקדים עם שלושה הדסים, לא שזורקים ותופסים. אבל יש משהו שכנראה שהכוח לרקוד עם העלולה והמינים זה בא מההדסים, שזה כיצד מנקדים לפני הקדה. אז אצל רב שמו ורב יצחוק השלושה זה בגדוי השלושה שותפים באדם שהוא משחק איתם. אבל נחשוב לחסיד אחד, גם קוראים לו חסיד אחד. אז אותו אחד שקוראים לו חסיד אחד, מעשה בחסיד אחד, אז הוא רק לוקח בעד אחד. הסימן שהוא רואה איך שהכל זה נכלל בעל קודש ברוך הוא, השותף השלישי. שהחתן והכלה הם חלק מהקודש ברוך הוא, זה לא שלושה דברים שונים, שלושה הדסים שונים. אם כי שההדס בעצמו, את הדס כאשר, הוא בעצם משולש מצד העלים שלו. שזה שלושה עלים וכן אחד. אז ההדס הוא משולש. אבל הוא דוקח רק בד אחד, שזה אומר שכל השלושה הם בעצם אחד. היו לבשר אחד, שהכל נכלל באחד. ואחר כך והאמור כבר לוקח שלושה בדים, בדי הדס, לוקד איתם. כתוב שלחתן ולכלה היו עושים כתבים של הדסים גם כן. אז יש משהו בהדסים שזה מאוד קשור לחתונים. גם חתונים המינים ההדס אהבי החתון, הדס יש לו ריח, אין לו טעם, יש לו ריח. אז אף הפי שהאתרוג יש לו גם טעם וגם ריח, כתוב שהריח של הדס הוא יותר מהריח של האתרוג. כמו שהעלולה והתמר יש לו רק טעם, אז כתוב שהטעם של התמר זה יותר מהטעם של האתרוג. זאת אומרת, האתרוג יש לו שניהם ביחד, זו מעלה גדולה. אבל מי שיש לו רק אחד זה יותר.
אומרת, הטעם של הלולב זה יותר מהטעם של האפור, וגם הריח של ההדס יותר, כתוב שבעלי מסילות נפש, כתוב, הוא עומד בין ההדסים. יש פסוק בזכריה, שזה הקורש ברוך הוא עומד בין ההדסים. חזר אומרים שמי זה ההדסים שם? זה חנני מישהו ועזריה. גם כן שלושה. אלו שמסרו את הנפש שלהם על קידוש השם. גם כן בשטות דיסושה, בזמן ששאר הקידושה בני ישראל לא נהגו עד כדי כך למסור את הנפש, אז הם מסרו את הנפש. היו מוכנים למות ולכן השם עשה להם נס. כתוב שאם היו סומכים על הנס, לא היה קורא להם נס. בגלל שלא סמכו על הנס, לכן הקודש ברוך עשה להם נס. והם ההדסים. והוא, הקודש ברוך העצמות, הוא עומד והוא ניצב בין ההדסים. אז אם כן, גם כן שרב שמואל ורב יצחק כאן משחק עם השלושה ההדסים שלו, זה לפי חז"ל, זה רמז, הוא עומד בין ההדסים, שזה בעלי המסירות נפש שיש בעם ישראל, שהולכים להקים בית נאמן בישראל, צריך את ה... צריך לחשוב חנני מישהו ועזריה. גם זה המצווה. כן, כן, וכן. עיקר המצווה זה פירוש. כן, זה נקרא מצווה רבה. מצווה רבה, מבין כל המצוות. יש שתי מצוות. שלוש קטנים זה גם תולדות, כנראה. נכון. חוץ מאבא ואמא, יהיה כל פעם תולדות. כן, יהיה ליבוי. סתם מספר, את המספר הראשון שהוא מספר, כאילו מספר גדול, רבים, כתוב שמיעוט רבים שניים, אבל סתם מספר זה שלוש, לכן הרבי מאוד אוהב את המספר שלוש, דיברנו על זה הרבה פעמים, שהרמב״ם הכי אוהב את המספר ארבע, הרבי הכי אוהב את המספר שלוש. אתמול מישהו שאל אותי, שאלה ידועה, מפורסמת, שדווקא אחד מלמד, שהוא מלמד ילדים, אז הוא רוצה להסביר לילדים למה בשימות של המספרים יש הכי הרבה שינים, האות שין. אחד אין שין, אבל שניים, שתיים, שלוש, בשלוש יש שתי שינים. ארבע, רק באחד וארבע אין שין. אחר כך חמש, שש, שש זה שתי שינים, שבע, שמונה, תשע, עשר. אז כמה שינים יש מאחד עד עשר? לא, בדיוק עשר. בגלל שזה באחד וארבע אין שין, אבל בשלוש ושש יש שתיים, אז זה מתקזז. יש עשר שינים, אז זה משהו באמת תופעה מיוחדת. שכל המספרים זה קשור לעוד שין, אז למה? אז כתוב שעיקר הסוד של המספר זה המשולש, כמו שאנחנו אוהבים לעשות צורות. שין זה גם מצד הצורה, זה עוד של האת הדאבהן, זה עוד של האבות, של הגימל האבות. אז הוא אומר, עוד שין אומרת שלוש, וגם שש, בגלל ששלוש, המספר שלוש הוא המשולש או שתיים, אחת ועוד שתיים זה שלוש, והמספר שש הוא גם משולש. המשולש של שלוש, אחד, שתיים, שלוש, זה שש. ובשני אלה יש אפילו שני שינים. ולא רק זה, הגרמטיה, החשבון של שין זה 300. ו-300 הוא בעצמו משולש. הוא כל המספרים מ-1 עד 24, המשולש של כף דלת. ולא רק זה, אלא שגם במספר סידורי שלו, שאין שום קשר בין המספר הגדול לבין המספר הסידורי לגבי הצורה של המספר. המספר הסידורי, האות שין זה האות ה-21, משה מקיה. ה-21 זה גם כן משולש, זה שש במשולש. והמספר הקטן שלו זה שלוש, זה כמה, אמרנו הרגע שזה משולש. כלומר, כל הרמות של המספר של השין זה הכל משולש. הסימן שיש משהו במשולש שזה קשור למספר בעצם, כאילו לשימות של המספרים. אז רק צריך להבין למה באחד וארבע אין את השין, רק שהשין מופיע בשלוש ובשש. בכל אופן, זה הכל כאן דרוש על זה שהוא היה לוקח שלושה בדי הדס דווקא.
אז אם הוא היה באמת אומן גדול באומנות הג'אגלינג, אז ייתכן מאוד שהיה מסוגל לעשות את זה ביותר מזה. אבל כמו שרבי יהודה ורבי הלל לקח רק אחד דווקא, והרבי אומר שזה במעליותא, אז גם הוא לקח דווקא שלוש, וכך הוא שיחק לפני החתן והקדם. וכאן הוא לא משתמש במילה משחק, אבל דוד המלך, שגם כן נהג בשטות קדושה, אז כתוב עליו שהיה משחק לפני השם. היה רוקד, מחרקר, בכל עוז. אז אם כן, עצם המושג משחק זה שטות לקדושה. אם זה המשחק, זה משחק קדוש. הרי גם התורה, כתוב על התורה שהיא משחקת. משחקת לפניו בכל עת. משחקת בתבל התורה. יש שני משחקים של התורה. מה שהיא משחקת לפני השם, התורה עושה משחק לפני השם, כנראה גם כן עם שלושה עבדים של הדס, מה שהתורה משולשת, אוריין טליטאי, וגם משחקת בתבל ארצו, שהיא יורדת לשחק לפני בני אדם, אישה שואה את בני אדם, זה הפסוק של התורה. שוב, אז אם כן, היה רב שמואל ורב יצחק, כשהיה מרקד התלת, עם שלושה... כאן תורם איזה שלוש חתונות, כמו שמרקב שתי חתונות, ומרקב לא שלוש חתונות. שעוד הפעם. מרקב. יאי נשמח. יאי נשמח. גרשת על מרקב התלת. מרקב התלת, תורם איזה כי יש מישהו מרקב שתי חתונות. שלוש חתונות. שלוש חתונות. כל תורה של זיווג למטה, כל תורה של זיווג למעלה, החתונה של הייחוד של הזיווג למעלה ובזיק למעלה. שם עוד יותר פשוט, שהוא רוקד על החתונה הזאת, וגם כן הוא כבר רוקד על החתונה של הילדים, וגם רוקד על החתונה של הנכדים, שזה שלושה דורות, שאם הדבר מתכתוב, שאם דבר מתקיים שלושה דורות, זה מתקיים לעולם, אז הוא כבר בניין עד היד. עם התורה, אם יש תורה, אחרי תורה שלושה דורות, אז זה לנצח. אז שוב, אז רב שמוע ונבי יצחק היה מנקל את לאט, אמר רב זירא, כמיך סיפלן צבא, שמזרזר בכבוד תלמידי חכמים ונראה קדות ראש בעצמו. אז הוא קצת הקפיד עליו, רב זירא. עכשיו רב זירא גם היה טיפוס של שטות קדושה. רב יהודה, הרבי שלו אמר לו לא לעלות לארץ ישראל, והוא עשה נגד הרבי שלו. לכאורה, והוא עלה לארץ ישראל, ולא רק זה, איזה שטות הייתה לו שהוא צם מהתעניות בשביל לשכוח את כל תלמוד בבלי, שלמדו זה פעם פה בקודם. אז גם זה גם טיפול שצריך שתהיה לו הבנה בשטות הקדושה, אבל לפי כן, השטות הקדושה של השמוע ברביס הזה היה למעלה, בית קומו חסר ביודה, זה למעלה מהתפיסה שלו, עד שהוא אמר שאתה מבייש אותנו. אולי ברד מהשטות של רבא, של רבא בשחות ותודה נפלא. כן, כן. יש להיות כל פעם את השטות הזה הגדולה, אחרי זה לא נקרא שטות. נכון. כי נח נפשי, כאשר רשום ברב יצחק, שהיה גם הרב מסביר לפחות עוד אחד יותר מבוגר מרב זירא, אז כאשר הוא נפטר, להסתדק, איסיק עמוד אדמו לבן דידי לכול העמו, אז הופיע מה שמקובל בקבלה, שזה רק מופיע על גדול הדור. שזה עמוד של אש, מתחה האריזה שהוא הגיע לצפת, הוא ראה את זה על הרמק. כתוב, לפי המסורת שהאריזה בא לצפת ממצרים באותו יום שהייתה הלוויה של הרמק, המקובל הגדול לפניו, והוא העיד שעל המיטה שלו היה עמוד של אור. אז הוא הסביר שזה רק על גדול הדור. אז ככה גם כאן, סימן של רב שמואל ורב יצחק היה גדול הדור, והופיע עליו עמוד של אש, בינו לבין כל העם, שזה הפסיק בעצם, בינו לבין כל העם.
מה הכוונה שהפסיק? שלומר שהוא בהבדלה, כמו קודש, מילה בגן מי, שהוא נבדל למעליותה מכל העם. מה מבדיל אותו? השטות שלו, ההתנהגות שלו, הנהג שלו. אמר בבזלה, אני לישייתי לסבו, שמה שהועיל לו, שהוא זכה, כאילו מה ש... במה הוא זכה לגילוי הזה של העמוד של האש, שזה גם גילוי של אור אינסוף, על ידי השוט שלו, השוט של הדס, שהיה מלכד בו. לעמלה, יש מי שאומר שהוא אמר שטוס אלסובו, שמה שהועיל לו זה השטות שלו, שהיה מתנהג כשוטה, רשי. ועמלה, ויש מי שאומר שטוסי, לסורו, שזה השיטה שלו, מנהגו, שהוא עשה מה... הרי לא רק, זה לא רק היה מעשה חד פעמי, שהוא רקד עם שלושה בדים. כתוב שהיה מרקד לפני הקלה עם שלושה בדים, כלומר שכל פעם, יכול להיות שכל ערב, הוא דווקא חיפש חתונה כאן, איזה אולם שיש חתונה כל ערב, וכל ערב היה הולך שם ורוקד. אז זה היה שיטה קבועה, זה לא היה משהו שפעם אחת הוא... השתתה, כל הזמן הוא השתתה, אז זה השיטה שלו. אז גם הם מסבירים שיש פה סדר, שקודם צריך לתת את השורט שזה החפצה, אחר כך צריך שהגברה יתנהג למעלה מטעם ודעת, בשטות נקדושה שזה השטות, ואחר כך זה צריך להפוך להיות שיטה. את השטות נקדושה חד פעמי זה גם מקודש. גם כן קודש מילה וגם מי, קודש זה ייקוד אש, בחינת עמוד האש. ושיטה זה כבר תדיר, שזה הופך להיות צמידי, מנהג קבוע. מנהג גם כן אפשר להבין שמה שחזור אומרים בכלל על המושג מנהג, שמנהג ישראל תורה היא, ויש עוד יותר מזה, שיש מנהג שעוקר הלכה, זה אחד מהפירושים של דרך ארץ קדמה לתורה, קדמה למעליותה, שדרך ארץ המנהגים, מנהגי ישראל. אז צריך לומר שכל המנהגים שלנו, השורש שלהם זה למעלה מטעם בדת של התורה גופה. השורש של המנהג זה משטות הקדושה. אז אצלו זה הפך להיות מנהג, זה היה כאילו התכלי, שמהנקודה שזה יהפוך להיות תדיר. לשטות זו, איך אומרים את זה? שהבלי גבול גם ייכנס בתוך הגבול, זה בחינת רבי. חוסיד זה שיש לו בלי גבול, אבל רבי זה שהבלי גבול נכנס בתוך הגבול, שזה נקרא שהמקודה שנעשה תדיר. השטות נעשה שיטה. זה הופך להיות מנהג, מנהג ישראל תורה. זה שיטה, זה מפסיק להיות שטות. מה? מפסיק להיות שטות. זה שטות שזה מתקבל, זה כמו יש סיפור של רבי נחמן, סיפור קצר של צפת השיגון, שכל המדינה, כל בני המדינה אוכלים איזה חיטה, אבל החיטה הזאת משגעת את כולם, אז כולם יוצאים מדעתם. בהמשך היא אמרה ששטות זה שיגון. אז אם כולם משוגעים, אז זה הפך להיות... זה היה נורמה, זה הפך להיות נורמה שכולם משוגעים, דור משוגע, לכן הוא כותב שם שמי שרוצה לזכור שכולם משוגעים, הוא צריך לקשור איזה איכות או משהו על האצבע, שהוא יזכור שכולם משוגעים, שישמור על השיעות שלו. בכל אופן, זה הופך להיות תדיר, שזה השיטה. יש עוד מילה שקשור לשטות, שזה לא שוט, וזה לא שטות, וזה לא שיטה. איזה עוד מילה יש בשט, שאומרים שט, שינטט. זה יכול להיות שט על המים. מים, אם כופלים את הטט, שוטט. משוטט. יש שייטת.
בצבא. יש משהו בשטות שהוא משוטט. כתוב שעיני השם, שיבה אלה עיני השם, הם המשוטטות בכל הארץ. שדווקא השכחה פרטית, העיניים זה המהלכים שהם מעלים את המעשים של בני אדם שלנו למעלה. עיני השם. יש פסוק אחד שכתוב משוטטים בלשון זכר, ויש פסוק שני שכתוב משוטטות בלשון נקבה. אז כתוב שזה סוגי מהלכים. בתוך השכחה פרטית גופה של השם יש השכחה זכרית ויש השכחה נקבית. זה גם מתאים לחתן וכלה. אז יש משהו בלשוטט שזה גם שטות. צריך לחשוב על מה הקשר. אז אם זה שייטת בצבא, אז זה מסילות נפש. או מסילות נפש זה שטות, למעלה מטעם ודעת שאדם. אבל אם זה גם כן משוטט, סתם שאדם משוטט, אז זה שטות לקליפה. כתוב שאדם, איך אדם הראשון נפל? איך הוא חטא? כתוב בזוהר. מה שהוא חטא, אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנס בו לוח שטות. הראשון שנכנס בו לוח שטות זה האדם הראשון, שהוא חטא. איך הוא חטא? אז כתוב בפירוש בזוהר שהיה משוטט בהיכלות הטומאה. היה מבקר בפאבים בתל אביב, והיה רוצה לראות בדיוק מה קורה במקומות של הטומאה. כתוב שזה עשים, מכאן לומדים שהאדם הראשון הוא היה רבי, ישבו על פחסידות. שאם היה רבי, לא היה מזיק לו. היה יכול לשוטט בתוך כל ההיכלות של האטומה ולראות מה קורה שם, ועד הרבה היה עושה תיקונים בכל מקום. אבל אם אתה לא רבי ואתה משוטט בהיכלות האטומה במקומות התמאים, אז זה פשוט יכול להשפיע עליך, שזה מוריד אותך, משפיל אותך. זה נורא לי לאז נהדל, זה שהוא חטא זה באמת לא היה מצד המדרגה שלו. זה נורא עלילה, אבל מתעדו, כך כתוב בזוהר. כתוב בזוהר שמה שהפיל אותו זה שהיה סקרן. סקרן לדעת מה, יותר מדי סקרן לדעת מה קורה אצל, כאילו, במקומות של התאומה. אתה לראות איך שהשדים רוקדים. השטות של הקליפה הזו נמשך אחרי השטות של הקליפה. זה קשור למילה משוטט, שמשוטט זה כמו משטה, משטטה, נעשה שוטט על ידי השטוטטות שלו. טוב, אז נמשיך לקרוא כאן. אז השטות תקדושה, שזה המנהג של רשמו ורב יצחוק, זה למעלה מן הדעת. זה לא השטות שדיברנו עד כאן, שזה למטה מן הדעת. שום מדרגה גבוהה ונפלאה במאוד מאוד. עכשיו כאן הוא רומז בפירוש למה שאמרנו, ששטות תקדושה זה נקרא מאוד. בכל מאודיך, שזה הסימן של השנה הזאת, שנת ובכל מאודיך. בתשניות. אז מדריגה גבוהה ונפלאה במאוד מאוד. המשיח כתוב, הנה יזכיר עבדי, ארון בניסה וגבה מאוד. מה זה מאוד? זה לקחת את האדם, לקחת את המם של האדם ולשים את המם בראש. ויביא זו אומר שהאדם זה האדם דוד משיח. אז לוקחים את המשיח בעצמו ושמים אותו בראש, אז הוא הופך להיות מאוד. ומה ההבדל? שזה ממש מן הקצה לקצה. האדם זה שכל. אדם זה מסודר, כמו שלמדנו במאמר עכשיו, שזה הנפש האלוקית. אבל מאוד, זה למעלה, זה גם למעלה, וזה בלי גבול. זה למעלה מאיתם לדעת. אז יש משהו במאוד שזה יותר בהימה. כתוב בתניה בפירוש שבכל מאודיך זה גילוי שם סג. אדם זה שם מה?
אבל מעודיך, שזה הופכים את האדם למאוד, זה גילוי שם ששג, זה עולם הטוב. ושם יש עוצמות אדירות, הרבה יותר מאשר בעולם התיקון. דווקא משם צריך להביא משיח, בכל מעודיך. שזה שם שג. רק שהתכניס, כמו שאמרנו קודם, זה כמו רבי שהוא יודע איך להמשיך את העולות אתו בתוך קדים תיקון, אבל הרבי שלנו הנחיל את זה לנו לכולם, שהנוסחה המנצחת להביא משיח זה עולות אתו, או ברבה להמשיך אותם בקדים תיקון. זה הכל מתחיל מבחום מעודך. אז הוא אומר שם, הדבר הזה, מה שעשה, השטות הקדושה, מה שעשה רב שמעון בן לוי יצחק, זה מדרגה גבוהה ונפלאה בי מאוד מאוד. לאיש, זה גם מתאים לפירוש הרמב"ן שהסברנו אתמול בלילה, שאומר שבכל מעודיך הוא משתמש בביטוי, זה רב רב הרבה הרבה מאוד מאוד, כאילו זה לאהוב את השם בלי גבול. זה לא הפשט של חזר, או שזה בכל ממונך, בכל הכסף שלך, או שעל כל מידה שהשם מודד לך, תודה לו, ומודד לו במאוד מאוד. זה פשט הכי פשוט, שמאוד זה פשוט הרבה. מאוד מאוד. בלי גבול, בלי סוף. מאוד מאוד לאהוב את השם. יעת את השם אלוקיך בכל דבר, בכל בכונה שלך, ובכל מעודיך. אין בזה גבול בכלל. אז הוא אומר שהמדרגה הזאת היא מדרגה גבוהה ונפלאה במאוד מאוד איש ואיש, הרי זכו הרי שכינה שרויה ביניהם. לאיש הוא אש י' ואיש הוא אש ה', וכאשר זכו אז הרי הם י' כ' חודו. קישנו את זה גם אמש לברית, המצווה של השטות הקדושה שהיא מצוות ברית מילה. גם הברית מילה כתוב שזה מל י' כ'. מל זה לשון גילוי, כמו מול. אז מל יודקי, שעושים ברית מילה, מגלים את השם יודקי, שזה השם של שכינה ביניהם, של האיש ואישה זכו, שכינה ביניהם. ובא בגילוי בניין הדיעד, הדבר מופיע ומתעלה בבניין הדיעד של דור ישרים יבורך. אם כן, הרי זו מדרגה גבוהה, ולכן בשביל זה זכה, להיות שהוא פעל את זה, אז הוא זכה לגילויים נעלים ביותר, די יפסיק עמוד את דנו לחודו. שזהו בחינת גילוי אור בגילוי ממש. גילוי אור אלוקי, אמרנו ששלוש פעמים הדר שווה אור. אז זה גילוי אור בגילוי ממש חודו. וביור העניין הוא דיני אור אין סוף הרי לת מחשו התפיץ בכלל. זה למעלה מהדת הגמרי. והוא למעלה מגדר השגה. לכל השגה, הנה גם היותר נעלית, הרי הוא בגדר השגה על כל פנים. ההשגה הכי גבוהה, אם אומרים שזה השגה, אז יש בזה חוכמה שבן אדם יכול להשיג במידה מסוימת. אבל מה שאינו בגדר השגה, דבר שהוא בכלל לת מחשבה תפיץ בכלל, אפילו מחשבה, זאת אומרת האק, אז האק זה האדם קדמון, זה עדיין בחינת אדם, גם שהוא אדם קדמון, אבל הוא אדם. המאוד זה למעלה מהאדם. אז מה שלמעלה, מה שאינו בגדר ההשגה, הרי אי אפשר שיתפס בהשגה כלל. וכדאית בספר של בינים, בספר התנא פרק י"ח, ולגבי הקודש ברוך הוא, שהוא למעלה מן השכל והדעת, עולה את מחשבה תפיס בכלל, הכל פתאים אצלו, כולם פתאים. אסור יתברך, כי דכתיב אני ור ולא ידע, והמות הייתי עמך. עכשיו זה הבהמה רבה שדמרה מן האדם, שדמרה מהאצילות. זה הבהמה הזאת שמצרפים אותה לאחד, את אחד זה 13, ובהמה זה הממוצע של כל עוד, בהמה זה גם אחד. בהמה זה אחד, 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 אחד. וכשמצרפים אותם ביחד, זה כבר חמש פעמים אחד, שזה מאוד אחד. זה להגיע מהכל אליך אחר, החיתום, החיתום של הפסוק הראשון, להגיע לחיתום של הפסוק השני. גם הסברנו את משה, שני הפסוקים האלה זה מצווה תמידית,
הוא צריך להיות כל רגע מצוות האחדות הבאה. לא רק לקרוא קריאת שמע פעמיים בכל יום, זה כל שנייה צריך לאחד, זה המצווה, זה שתי מצוות, יש מצוות קריאת שמע, ויש מצוות האחדות הבאה, שזו המצווה שלומדים מי. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. וגם אחד זה כל רגע להיות נכון, למסור את הנפש באחד. שכתוב בתניא שזו מצווה מיוחדת שמשה רבינו אמר דווקא לדור שנכנס לארץ ישראל בשביל לקיים את היישוב, כאן ליישב, לכבוש את הארץ, ליישב את הארץ, וכל הזמן שיהיה לפני עיניים, לנוכח עיניו הנכונות למסירות נפש, שזה אחד. ומזה צריך להגיע למועדיך. איך מגיעים האלה שמוסיפים בהימה? זה בהימה שהוא בן, אבל כתוב כאן בהימות. בהימות זה מצד אחד יש עד לוויתן והבהימות שמתעמתים לעתיד לבוא. אז בהימות זה שור הבא, שור הבא זה שור אחד. אבל בכל אופן בהימות כתוב לשון רבים. אז סימן שיש שתי בהימות בתוך הבהימה הזאת. שמיות רבים שניים. אז יש גם כן בהימה, כאילו יש שטות שלמטה מן הדעת, אבל הוא הופך להיות שטות למעלה מן הדעת. שתי בחינות של בהימה. כתוב שבהימות, כמה שווה בהימות, דווקא בהימות השונה בין. בהימות הייתי עמך ואני תמיד עמך, בגלל שאני בהימות, אז אני תמיד איתך. אז שורה בן אדם צריך להיות בהימות, שתי בהימות, לא מספיק בהימה. או בהימות, שזה בעצם זה חיה אחת. כמה שווה? שווה מלך המשיח. בהימות. בהימות הייתי עמך. ואז, כאשר בהימות הייתי עמך, אני תמיד עמך. כלומר, שבזה שאני בא לבהימות, אני תמיד עמך. דבכתי להגיע לעצמתו יתברך, הוא על ידי ביטול הרצון של המעלה פתאום בדעת. צריך לבטל את הרצון שלי, לא אפיתם בדעת, יש לפעמים ביטוי הרצון שהוא אפיתם, זה כאילו שהשכל שלי אומר שמה שאתה רוצה זה לא טוב, זה נקרא מוח שלי תרדת. אבל יש ביטוי הרצון שלמעלה מטעם בדעת, לא בגלל שהשכל שלי אומר שצריך לבטל את הרצון. זה פשוט שמתקדס המקיף, היחידה שבנפש, ומבטל לי את כל הרצונות, רק לעשות רצונו יתפלח. שזה ביטול הרצון של למעלה מטעם ודעת, ואכן נקראת בחינה ומדרגה הזו בשם שטות, כאילו שאדם יוצא מדעתו. וזהו גם כן מה שהנביא נקרא בשם משוגע. עכשיו הוא מכניס עוד דבר, שעד כאן הדוגמה של שטות תקדושה הייתה כיצד מלקדים לפני הקדה. עכשיו יש עוד מדרגה של שטות תקדושה, שזה אפילו יותר מהמילה שטות, זה משוגע. שזה מה שהנביא, כל נביא בישראל, הוא נקרא משוגע. למה? וכמו שכתוב, מדוע בא המשוגע הזה? כתוב בתנך, שעל הנביא, כתוב לו, הוא מי שעתיד להיות מלך דווקא, אז הוא... אז מכנים את הנביא שבא להמליך אותו, אבל זה פסוק מעניין, שיש אחד שהוא... כאן זה מלך שבהתחלה הוא היה בסדר, אחר כך הוא כמקום מרחיס והפך להיות לא בסדר, מאוד לא בסדר. בכל אופן יש פה מועמד למלכות, אז אפשר גם לחשוב על המלך האמיתי, שזה מלך המשיח. והוא לא כתוב שהמלכות הבן אדם הוא לא 100%, הרוממות העצמית לא מתגלה מעצמה, צריך סיבה. והסיבה, יש כמה סיבות, אבל הסיבה הכי טובה בשביל לגלות את עצם המלכות במישהו זה נביא, שיבוא נביא ויאמר שאתה, השם אמר שאתה מלך. אז דווקא לזה הסיפור כאן, שאותו נביא שבא ולומר לו שהוא מלך, אז הוא חושב שהנביא הזה הוא משוגע. זה גם כן, כאילו, זה מאוד משמעותי, שדווקא בהקשר הזה, שמי שאותו נביא שרוצה לעשות ממני מלך, אז אני חושב שהוא משוגע. בכל אופן, מהפסוק בהקשר הזה לומדים שכל נביא הוא נקרא, הוא מכונה בשם משוגע.
מדוע הבא המשוגע הזה? דיני בעת התגלות הנבואה היה צריך להיות בהפשטת הגשמיות, היה צריך להתפשט מכל הגשמיות שלו, שזה גם כולל את הגשמיות כפשוטה, שזה להתפשט מהלבושים, מהבגדים שלו, וגם הגשמיות יחסית הלוחנית, שזה להתפשט מהשכל והמידות שלו, מהטעם ודעת שלו. והיינו השתת השכל והמידות, להיות בבחינת פיתול של למעלה מטעם ודעת, שזה שטות. וזהו גם כן עניין השתת הלבושים בעת הנבואה, כמו שכתוב בשאול, ויפשט גם הוא את בגדיו ויתנבא. כאן זה מה נקודם אמרנו, שזה הנביא שבא בשביל לומר למישהו שאתה מלך, אז קראו לו משוגע. כאן זה המלך בעצמו, ששאול הוא המלך הראשון בעם ישראל, ודווקא שמואל שהוא משך אותו למלך, הוא אמר לו שאתה תלך כך וכך ותנוח עליך רוח, רוח הנבואה, ואז תתנבא. אבל מה הסימן הראשון שהולך להתנבא? שהוא משתגע, שהוא מתפשט מהבגדים שלו. אבל זה צריך להיות בשביל הרוח הנבואה, צריך להיות משוגע, צריך התפשטות הגשמיות, להגיע לביטור של למעלה מטעם ודעת. והלבושים הם באים מצד חטא עץ הדעת. לפני החטא עץ הדעת, שזה השטות דקליפה הראשונה, מה שאמרנו שזה שהיה משוטט ואז הוא נפל, אז לפני החטא הזה לא היו בגדים, לא היו לבושים. וגם רמז שכתוב שבגד, עצם המילה בגד, זה לשון בגידה. את הבגדים זה רק תוצאה של בגידה, שזה חטא. כתוב שמעיל, אחד מהמילים של בגד, זה מעיל. מעיל זה לשון מעילה. יש מעילה ויש בגידה. אז זה הכל נגרם על ידי החטא הראשון, חטא עץ הדעת. קודם זה חטא, קודם החטא כתיב היו שני המרומים וקודם לא התפוששו. ועל ידי חטא עץ הדעת נתחדש עניין הלבושים. וידוע דעיקר החטא הוא ההרגש המעורם בטוב ורע. מה זה החטא של עץ הדעת? שהוא חשוב גם מודעות עצמית. שהוא מרגיש את עצמו, ובתוך זה שהוא מרגיש את עצמו הוא מרגיש תערובת של טוב ורע. וכתיב הידוע כעירומים הם, שפתאום יש להם מודעות עצמית, שקודם זה לא היה. שנתחדש מהם ההרגש המעורם בטוב ורע. ולהרגיש את עצמי, המודעות העצמית, להרגיש את המעורב טוב ורע. בלשון באותיות של קבלה, לפני החטא, היו בשליש העליון של התפארת, שמוכוסה ביסוד אימא, ושם אין מודעות עצמית. והוא נקרא עץ החיים. אבל על ידי החטא ירדו מהשליש העליון של התפארת, לשני השלישים הגלויים של התפארת, שהם לא בתוך יסוד אימא, הם לא מוכוסים. לכן הוא מתחיל שם להרגיש את עצמו, ואז הוא מתחיל להרגיש את הטוב והרע. יחסית הטוב והרע זה שני השלישים המגודים של התפארת, שהוא נקרא עץ הדעת, טוב ורע. השליש העליון הוא עץ החיים, ושני השלישים זה עץ הדעת, טוב ורע. מה הגיד את הטוב הרע בחטא הזה? מה הטוב עם הרע? זאת אומרת, הטוב זה היה בלי הלבושים? לא, לא, הוא אומר שעל ידי החטא, הוא מרגיש את עצמו ומרגיש משהו שאני מעורב טוב ורע, כלומר שיש שתי משיכות, יש לי יצר טוב, יש לי יצר הרע, אבל גם מרגיש את היצר טוב, זה חלק מהתוצאה, זה חלק מעץ הדעת, זה לא עץ החיים. עץ החיים לא מרגיש שיש, בכלל שיש לי שום יצר ושום דבר, לא טוב ורע, רק הכל זה השם. זאת אומרת, אני לא מרגיש את עצמי, אני מכוסה. הרגיש גרם לחטא או שזה תוצאה של החטא? זה תוצאה של החטא. המודעות העצמית זו התוצאה של החטא. כלומר שאדם אוכל מעץ הדעת, הוא בעצמו נעשה עץ הדעת.
כמו שכתוב בתניא, שעץ הדעת זה קליפת נוגה, שיש בו טוב ורע, זה סוד קליפת נוגה. אוכלים מעץ הדעת, ואתה, אם היית אוכל בעץ הדעת בשבת, מחכה לשבת, אז היה מתעלה, כמו שכל קליפת נוגה עולה בשבת. והיות שאכל זה לפני שבת, שאז היה אסור, אז הוא קיבל מודעות עצמית, שזה תערובת של טוב ורע. זה הכל קליפת נוגה. ואז ידעו שהעירומים מהם, ואז צריכים לבושים, לחסות את הערווה, את הבושה. כתוב שאמרנו קודם שיש בגד שזה לשון בגידה, ויש מיל זה לשון מילה, וכתוב שלבוש זה לא בוש. בשביל לשלול את הבושה, כלומר שבלבוש יש הרגשת בושה, רק שאתה שולל את זה. זה גם חוזר להיות קשור לרב זירא, שאומר שהוא אמר לו שאתה מבייש אותנו. כלומר שהוא גם הרבי מדבר על זה במאמר שלו של שנת שטות. שאצלו הוא מרגיש את הבושה של החתונה. זה שאתה עושה מזה יותר מדי שטות ולוקד התלת, אז זה מבייש אותנו. זה דרגה נמוכה. שזהו גם כן עניין הלבושים, ההרגש המעורה בטוב ורע, ובשורשו הוא הרגש השכל והמידות. עכשיו אמר שיחסית, הרב אמר גידו מה שרע זה מה שלמטה, טוב זה מה שלמטה פשוט, כמו המילה מילרע, מילרע זה מילמטה. אז יחסית שכל ומידות זה גם טוב ורע. השכל לא למעלה כמו בראש, אז הוא יחסית. אבל זה, הכל זה נוגעת, זה מודעות עצמית. המידות של הלב זה התאוות של הלב, שיחסית זה למטה וזה רע. אז הוא אומר שההרגש, המעורה בטוב ורע, בשורש זה ההרגש של השכל והמידות. לכן בעת הלבואה היה צריך להיות השתת הלבושים, שהוא עניין השתת הרגש לשכל ומידות. והיינו להיות בבחינת ביטול הכוחות והחושים. והמבואה ברם ביחוד יסודי התורה, מיסודי הדת, תדע שהכל יתפלח מנבא בני אדם, והנבואה חלה על חכם וגיבור המתקבל על יצרו, ואין יצרו מתקבל עליו בשום דבר. אז מה זה? זה נקרא שהוא שולט לגמרי על הכוחות והחושים שלו, והמבואה שם בעלוקה, ולכן נקרא פחינה זו שטות. מה שלמעלה מטעם ודעת, למעלה מהרגש המעורב טוב ורע, זה שטות, שזו ההטייה למעלה מן הדעת וההשגה. ולהיות שעבודת משכן ומקדש הוא להפוך חשך לנהרו, צריך להפוך את החושך לאור, והחושך עצמו יאיר, וכאן החושך זה השטות דקליפה, צריך להפוך את זה, והיינו זה מהשטות דלעומת זה יהיה בבחינת שטות תקדושה, ולכן היה המשכן מעצי שיטים דווקא. זה לשון שטות. להפוך את השטות תקדיפה לשטות תקדושה. והיינו הלמעלה מן הדעת המתברר ונעשה מן הלמטה מן הדעת. מבררים, כאן זה חידוש, כאילו אולי עיקר החידוש, שמה שאנחנו זוכים, לשטות תקדושה, זה בעצם זה לברר את השטות של הקליפה. זה כאילו להתעסק עם השטות תקדושה, להפוך אותו לקודש, כלומר שאין שטות תקדושה נטו בפני עצמו. זה תוצאה של הבירור שאתה כאילו עוסק בשטות לקליפה על מנת להפוך אותו את ההטייה שלמטה מטעם ודעת, להפוך אותו להטייה שלמעלה מטעם ודעת. ונעשה מן הלמטה מטעם, מתברר ונעשה מן הלמטה מן הדעת. זה שתי שטות, משוטט. וזהו ויעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. וזה בא ידי עבודת האדם בעבודת הבירורים שלו, שפרה להפוך החשיך לנהורו. והיינו להפוך את הלמטה מן הדעת, בעולם פונברט שיהיה מזה למעלה מן הדעת. עכשיו הדוגמה האחרונה של שטות תקדושה. הדוגמה הראשונה זה היה מה שרשמו ברב יצחק מרקד התלת, שזה הכנסת קדה,
והדוגמה השנייה זה נבואה שהנביא נקרא משוגע, והדבר השלישי זה הכי רלוונטי, הכי נוגע לכל אחד ואחד, זה קביעות, שאדם עושה קביעות בחיים שלו והוא מתעקש על זה, מה לא מיתן בדעת, כלומר שלא חושב על זה בכלל, יש לו מנהגים והרגלים והוא משועבד לגמרי להרגל שלו. אז אם ההרגל שלו זה משהו שטותי, שזה כל ענייני העולם הזה, אז זה שטות של קליפה. ואת זה גוף צריך ללמוד ממנו, כי ממנו ניקח, מאויבי תחכמני, איך שצריך לקבוע איתי עם התורה, ושכל ההרגל וכל העקשנות תהיה בעניינים של קדושה. מה שבאותו זמן שהרבי אמר, דיבר על אורות התור להביא משיח, אז הוא גם אמר באותה שיחה של כוח ניסן, שצריך 10 עקשנים. מה שהעקשנות, שזה עם קשי עורף למעליותה, זה גם לשטות קדושה. זו הדוגמה האחרונה שלו. שכל מי שמתעקש על קדושה, זה הולך על מסירות נפש, הוא הולך על בקביעות, כלומר שזה ממש זה המנהג, זה תדיר אצלו. אז זה שטות קדושה, וזה מה שכולנו זקוקים לזה. אז הוא אומר ככה, ישנם כמה דברים באדם שהוא נוהג ועושה, כן, ואלה זוהי תותפת. יש הרבה דברים שאדם עושה רק בגלל שכולם נוהגים ככה. והדברים האלה הם כמו חוק שבלתי מזיזים אותו ממקומו, לפי דכן הוא ההנהגת העולם, כך העולם נוהג וזהו. יש עליה להזיז את הדבר הזה. וכמו וכמה ענייני נימוס ואדומה כולו. הנה את זה צריכים להופכו, צריך ללמוד מזה ולקחת את זה, וכל אחד יש לה הרגלים כאלה. אז צריך לקחת את ההרגל הזה וגם להתבונן בזה, מה זה שואל, איזה שטות, למה אני ככה נוהג. צריך להופכו אלא למעלה מן הדת בעבודה. וכמו הדרך משל, זמני האכילה וזמני השינה. הנה מצד הרגש העולם, מתאים להשאיר לפרק הזה עץ עם עסיך. יש על זה ניגון, מה שכותב כאן, יש ניגון מיוחד אצל חסידי חב"ד. שהחסיד הוא באמת מבין, הוא מתבונן שעץ עם עסיך, טרינק עם טרינק סיך, שלוף עם שלוף סיך. מה נעשה שדוון עם דוון סיכנית, ולן סיכנית, שזה לא לומד מעצמו, זה לא מתפלל מעצמו. אבל אסן, לאכול זה אוכל מעצמו, וזה שותה מעצמו, וזה ישן מעצמו. זה ממש העבור כאן שהוא אומר. אז זה מתאים לשנה הזאת, נגין את הניגון הזה. אז וגם כשצריך להתעסק במשא ומתן, הוא לא מזיז את הזמנים הקפואים שלו, של האכילה והשתייה והשינה. ומקום כל מיני זמנים האלו, על פי הגור, בלתי נזזים ובלתי נדחים כלל ועיקר. ואילו זמני הקפיאות של תורה ותפילה הם נדחים. זה כמו הווי, יש משהו קבוע כמו דירת קבע ויש דירת הווי. אז בקדושה הוא חי את החיים של הקדושה בבחינת הווי. ואת החיים של הגשמיות הוא חי כמו דירת קבע, שזה הקבוע שלו, זה, אין שטות יותר מזה, שהופך את היוצרו, ואין להם קבע לקדושה. ויש שהם נדחים חשי שלום לגמרי, יש יום אחד שבכלל אין לו זמן ללמוד, אז זה נדח לגמרי. הנה האדם אשר נותן איזה חשבון לנשו, האם יש איזה חוכמה בהנהגה כזו, ומי הוא היודע איתו זמנו? וכדאית ומדרשה, ואין אדם שליט לומר, המתינו לי עד שאעשה חשבונותיי ועד שאתבוא לביתי וכולו. ואיך ייתן כל נפשו הדבר שאין בו ממש כלל, שזה זמני האכילה וכולו והשינה. ועל העיקר, בשביל מה שהייתה הכוונה בירידת נשמתו למטה, על זה הוא שוכח לגמרי. ההתנהגות הזאת זה אך ורק, הוא רק מצד הרוח שטות שמחסה על האמת. הנה זאת תהיה עבודתו, אם כן מה עיקר העבודה של האדם במשך כל ימי חייו? להפוך, כאילו ללמוד, לקח את הרוח שטות של הקליפה וללמוד מזה איך צריך להתעקש על הדירת קבע, שמה שקבוע אצלי בנפש.
כתוב שכפיות עתים זה לא רק הזמן, זה כפיות בנפש, שמה שקבוע אצלי בנפש זה התורה והקדושה. ויעמוד על השור ויגבלו עתים לתורה, ואז הנה ושכנתי בתוכם, אז יהיה ועשו לי מקדש ותהיה ושכנתי בתוכם. זה חוזר לדוגמה הראשונה של החתונה, שזה שכינה ביניהם, ישרי השם יודקי בין החתן והכלה. אז ככה כל בית בישראל זה מקדש, מקדש מעט, וצריך להיות ושכנתי בתוכם, שהיו לו גילוי אור אלוקי בנפשו. וזהו כד התקף יסית לאחוש על ידי שפועל להפוך את השטות, הוא השתמש בתחילת ההמשך, שההתקף שמדברים כאן במהריות הזה, התקף שמביא לידי התהפכה. אז הוא צריך ודאי התקף על השטות של הקליפה, אבל זה מכוון מלכתחילה שזה בשביל להפוך את זה, להגיע לשורש שלו בקדושה, שזה שטות שטות קדושה. שעל ידי שבראל להפוך את השטות לנפש הבאמית, ומדם כוח פונדלטה, מה שבוער כל העניינים של העולם הזה, והוא הופך את הכוח הזה, את החמימות, לקדושה בקיום התורה והמצוות, אז יסתלה כי כל הדקות שבריחו בכל העמין. אז יש גילוי של אור אינסוף הסובב כל העמין, שזה בכל העולמות בשווה, כלומר גם באצילות וגם בביאה, שגם זה ממש משווה בין האדם והבהמה, שבין כך ובין כך קרויים בנים, שמאיר ומתגלה אור הסובב כל העמין. קיצור, יבאר שטות והטעיה למעלה מטעם בדעת הקדושה, וכמו השתת הרגש השכל והמידות בעת הנבואה, שהנביא נקרא משוגע, המשכן עשוי מייצא שיטים, שזה כדי להפוך, התהפכה, לשטות לאומציה, הכוח להפוך את השטות של הלאומציה, לשטות לקדושה, שזה כאילו העקשנות, הקביעות בנפש של הלאומציה, להפוך את זה לקביעות בנפש של הקדושה, ודרך זה בעבודת כל אחד ואחד.